いいのかな。موبايل مشي، موبايل شي وانتظر في إسرائيل، ويقع مما قوم يرشا أزي أمير رشي إن كشي في ميتاكو في جياني حان أبل ما أمال بشار شعبتي على المكون يخش يتبللوا أبوتاي ويتبللتي ومحيا لحظة أبوتينو أمو ألفون سارة أبرا ومتواري مديدت دي في السارة يا كوشي يا عمال يا طوع أكيد لك يا عقوبة لينا سبحان لحظوم يا رب نهارين أري إنه كسر في مشي أمو حزار باع اللي فاز لكحلو تقول يا ترى قلت قالوا يتشيل يتعصموا بممون زمان لو أني هيا لحظة أسمع حظاً نعرف نعرفين متكبين نبو إيفو دمي عمل تقدير ما كنش عتيد جيد بيتم مكداش أمنا بيبقى بمقوم زي عيال بيت إيه إلى ما ويتكبين يمشي عاد بقوم بيتعمل داش إذا كان يشبهه بقادنا على الشمس شيلو بعونته إني أخشي أمر أكاشبهه تصديق بالي بيت ميلوني بيبطير للولينا ويتعمل נפשאלי מה הדבר דומה, האדם שלו על כבידו הרבה הרבה זמן. כיוון שבא, צעד אצלו, עומד לצאת, אומרים לו, היום אתה לא יוצא, נעל את הדלת, רק מחר. ככה הקדוש ברוך הוא. ידע שיעקב יתפלל את השעה ויחזור. האם אמר לו, הוא ישן כאן. עכשיו, בבוקר, כשיעקב ראה את החלום, אז יעקב אבינו אמר, ואנוכי לא, מה לא המקום הזה? כי בית אלוקים. ויהיה יעקב מאוד יומם, מה לא המקום הזה? ואנוכי לא, לא ידעתי. ולא ידעתי, לא הייתי ישן. נכון? אבל האמת הוא ידע שהוא נמצא בבית אל. אז לא ידע. אלא על זה אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא עקר הר המוריה והביא אותו לבית אל. יעקב לא ידע, ובכוונה שלו, אתה הבנת? יעקב לא ידע. למה? אם היה יודע, לא היה מעיד לישון. ורקש ברוך הוא רצה שיעקב יישן כדי שיזכה לחלום כזה שכל כולו נבואה. אז זה נבואה. וסיים. עכשיו שואלים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא באמת לא הזכיר לאברהם? הזכיר לי יעקב אבינו. ברגע שיצא מבאר שבע, הזכיר לו איזה סימן שהתפלל, פה שהתפללו אבותיו. הנה הראשי הביא לשון חז"ל, איהו לה יאיב עד דעתה. הוא לא מתעורר מדעת עצמו, אז מן השמיים לא מעוררים.
שמיים מסייעים, הבא להתאהר. בא לי, לא בא להתאהר. כן, בסדר. אז יש איך. אבל מה? הכל יצא לטובה. הבבא, אני אגיד לך, יעקב אבינו, נבוא, אני שאלתי נהגי מסעיות כאן בזמן מושב, כמה מכאן לנהריים, מירושלים, ברגל, הרבה הרבה דרך. אבל שווה לו לבוא מארם נהריים, רק להתפלל שעה ולחזור. אבל כשראה הקדוש ברוך הוא את מסירות הנפש של יעקב אבינו, לכן זיכה אותו לחלום כזה שכל כולו נבואה. הוא קיבל ברכות, יעל הבטחות, הבטיח לו, מאלוקים עמדי, ושמר אני, שותי בשלום בבית אבי, תן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ביקש ארבע הבטחות, והקדוש ברוך הוא הבטיח לו עד שלושה. על מה שאמר אלוקים עמדי, אמר לו, הנה אנוכי עמך. ושמר אני, ושמרתי לך בכל אשר תדע. שתי בשלום בבית אבי, ואשיב אותך אל האדמה הזו. אבל לחם לאכול ובגד ללבוש, נאכל הבטיח לו למה? ללמד לך שהקדוש ברוך הוא מחסה מאדם איזה משאל למה? כדי שתמיד עיניו יהיו נשואות למי שאמר והיה העולם. אם אדם ישיג את כל מבוקשו, אז לא יבקש, לא יתפלל, ואתה. מה זה לא יתפלל? הכוונה, לא מדובר על תפילת שחרית האביב. תפילת הנר. לא, תפילה שאדם עולה להקדוש ברוך הוא. אז הוא נמכן שיעקב אבינו זכה לחלום כזה שכל כולו מחזה נבואה. למה? בגלל מסירות נפש. והראיה, אומר גמרא מסכת סוטה, שכן יעקב אבינו, שכן משה רבנו, מתי שישראל היו עסוקים בביזת מצרים, הוא היה עסוק לקיים צוואתו של יוסף הצדיק. אבל מה, אף אחד לא יודע איפה קבור יוסף. ואמרו חז"ל, שלושה ימים בשלוש לילות במשה רבנו מסתובב, אולי יש כאלה אנשים מהדור הקודם, לפני דורות קודם, אבל אף אחד לא ידע, שפגש את שרח בת אשר, שהייתה אחת שלו, מעשרה שלו טעמו טעם. ואז אמרו שהמצרים עשו לו ארון מתכת, ושיקעו אותו בתוך הנילוס כדי שעם ישראל כל זמן שלא יעשה ויצא, אז גם הם ילדותי אליהם יציאה. ולכן, אז אמר לו משה רבנו, כי אנחנו באנו לקיים צוואתך. אתה רוצה להתגלות עם אמתו, בגלל אנחנו נקיים משבועתך, והתגלה להם העם. אז אמרו חז"ל, תראה, קראו על משה רבנו את הפסוק, חכם לב, יקח מצוות. זה החכם לב, זה משה. למה החכם לב? כל ישראל, גם היא קיימו דבר השם. משאל האישה משכינתה מגרת ותגל יחזר וכלי זהב, אבל המצווה שהם קיימו, התעשו מזה, בזאת מצרים. כמו שאמרו חז"ל, אפילו אני שבישראל יצא עם מסע של 90 חמורים נוביים. אבל משה רבנו, כן, הוא לא סתיב איתם מבזת מצרים, לא הלך לקיים צבא הזה של הצדיק, לכן אמרו חז"ל, יוסף הצדיק, הקדוש ברוך הוא משלם לאדם מידה כנגד מידה. אבל למה, במה זכה יוסף שאם משה רבנו תעסק בו? כי מה שיוסף, הוא היה גדול במצרים, ומי התעסק? מיעקב. נכון. יעקב היה גדול, אז התעסק בו יוסף שהוא גדול. עכשיו צריך להיות אדם יותר גדול מיוסף, מי זה? משה. אם ככה,
שהביא את משה, צריך מישהו שצריך להיות יותר, יותר גדול. מזה, הקדוש ברוך הוא, ויקבור אותו בגיא מול בית פרעה. אחר כך, מה אמר שעשו אותה? הבנת?